שלום לכולם, הנה אנחנו שוב עם בקבוק Chi Flow Like Water. אנחנו רוצים להפיג מתח נפשי, לחץ נפשי, חרדות, להגיע לאיזון, איזון מחשבתי, איזון פיזיולוגי, איזון רגשי. אוקיי? עם בקבוק, בואו איתי. המעגל האנכי, הסינים נוטים לקרוא לפטנט הזה, לסדרה הזאת, The Tai Chi Ruler. פעם בהונג קונג ראיתי קבוצה של נשים שבכל השעה של האימון התאמנה על תנועה אחת, רק על התנועה הזאת. ולמה? כי כאן יש לנו שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, וכעת, from big to small, אנחנו שואפים פחות ומצמצמים את התנועה. Smaller movement, less air into our lungs. From big to small, the body moves as one. And from small to large, take deeper and deeper breath every time. And from small to large, the other way. Deep inhalation, long exhale, שאיפה עמוקה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, roll back, שאיפה, קדימה, walking tai chi walking, הליכת tai chi של tai chi ruler, שליט tai chi, סרגל tai chi. תודה שהייתם איתי, להתראות בתרגיל הבא, תרגלו ותחושו בהבדל, אחרי 10 דקות של עבודה עם הבקבוק במעגל האנכי. תודה שהייתם איתי, להתראות.